טוב, אז בעצם חשבתי לחלק את זה לשני חלקים, אחד שנדון בעצם בממצאים האמפיריים של לעמוד בעצם על הירידה באמון הציבור, כלומר, מה טיבה, ואחר כך לדבר על המשמעות הזאת ומה עושים כדי לתקן את אותה נסיגה. אז חשבתי שנתחיל איתך, פרופסור הרמן, על המחקרים שלך של אובדן אמון, וקודם כל תתארי אולי את הממצאים, גם קצת לפני השבעה באוקטובר, ואיך הדברים השתנו, ככל שהם השתנו, כתוצאה מהמלחמה, ובשבעה חודשים האחרונים שבהם המלחמה מתנהלת. אחלה, איך זה עובד? זה עובד כבר? כן, שומעים. אוקיי. תראו, התופעה של ירידת אמון במקבלי ההחלטות היא תופעה גלובלית. נמצאת בכל הדמוקרטיות המערביות, לצורך העניין אנחנו ממש דומים, בדברים מסוימים, אז נכון שאנחנו תמיד רוצים להגיד שאנחנו משהו מיוחד, אבל זה לא נכון. האמון בבית המשפט העליון האמריקאי יותר נמוך מאשר בבית המשפט העליון הישראלי, בגלל הפוליטיזציה, ואנחנו רואים בדיוק את התופעה הזאת קורית כאן. עכשיו, אנחנו מודדים מ-2003 אמון בשמונה מוסדות, הצבא, הממשלה, הכנסת, התקשורת, המשטרה, לפעמים אנחנו שמים את הרבנות הראשית ואז זה מעלה את כולם כי הם נמצאים הכי למטה. ובסך הכל אנחנו רואים כך, כשאנחנו שואלים רק על הצבא כגוף אחד, הוא עדיין נמצא הכי גבוה במדינת ישראל, אבל אחרי השבעה באוקטובר עשינו איזשהו מהלך ובדקנו בנפרד את האמון בכוחות הלוחמים ובהנהגה הצבאית, והפער הוא שם כמעט 40%. זאת אומרת, בעוד בכוחות הלוחמים מקבלים בסביבות ה-90%, ההנהגה הצהלית קרסה מבחינת האמון, הייתה תקופה שהיא קצת עלתה, היא נמצאת בערך ב-50%. וכאן אני רוצה לתת הערה מתודולוגית. כן, למותר לציין שהכנסת והממשלה, כמו שראיתם, נמצאות בתחתית, המפלגות הפוליטיות מצילות אותם לגמרי בתחתית. המשטרה קפצה בעקבות השבעה באוקטובר לתקופה מסוימת בגלל אירועי השבעה באוקטובר וסדרות וכולי, אבל אנחנו רואים אותה חוזרת למקום שהיא הייתה בעבר, שזה פחות מ-40% נותנים בה אמון. אבל מה שחשוב לומר זה שהציבור הישראלי מורכב מכל כך הרבה קבוצות שלעשות את הממוצע זה כמו אם יש פה כמה אנשים בהיריון שכולנו באיזשהו שלב של ההיריון. צריך לדעת להסתכל על זה דרך משקפיים מבדלות. ואחד הדברים המעניינים זה שהבידול נופל בדיוק על הקווים של הדתיות, רמת הדתיות, הגדרה עצמית של שמאל וימין וכמובן הצבעה. אגב, מגדר כמעט לא משחק תפקיד בפוליטיקה הישראלית לצורך העניין. אז אחרי השבעה באוקטובר אנחנו ראינו שבהתחלה כולם היו מאוד מבולבלים ובאמת היה נדמה שאנחנו באיזה מין ביחד, אבל תוך מספר שבועות מועט אנחנו ראינו חזרה למקומות שהיו. מי שלא נתן אמון במקבלי החלטות חזר לא לתת אמון, מי שנותן אמון ירד אצלו האמון, אבל הוא לא נעלם לחלוטין. ויש מה שקוראים פלור אפקט. אם לא נתת בכלל אמון במקבלי החלטות, וזה השמאל והמרכז בחלקו, אז אין הרבה מה לרדת אחרי השבעה באוקטובר. זאת אומרת, אנחנו צריכים באמת... עכשיו, יש הבדלים גדולים בין ערבים ויהודים ישראלים, כמובן, שזה לא ראיתי בכלל. דרך אגב, אני מודה לכם שאתם משתמשים בחלק מהשאלות שלנו מזה 15 שנה. זה נותן להם תוקף. אבל מה שאני מנסה לומר, שנורא מסוכן לדבר על דת ציבור בישראל, כי יש המון ציבורים, וקשה להבין לאן צריך ללכת, וזאת הכיוון השני, שאתה רוצה לומר, בלי לדעת מה הפרופורציות בין הקבוצות השונות האלה. אוקיי, תודה. אוקיי, חברת הכנסת שאשא ביטון, אז אתם כמובן הייתם מחוץ לממשלה ואז נכנסתם בזמן קצר אחרי שבעה באוקטובר וגם יצאתם אחרי זמן לא מבוטל, ואנחנו רואים גם לפי המחקרים שבעצם הכניסה שלכם אבל גם היציאה שלכם לא שינתה שום דבר במובן של האמון הציבור. כלומר, אמון הציבור בממשלה היה נמוך מאוד בעקבות השבעה באוקטובר, הכניסה שלכם כנראה כדי לשפר את המצב מבחינתכם לא העלתה, וגם היציאה שלכם לא שינתה. כלומר, בעצם, קודם כל אני שאלת אותי, איך את מסבירה את זה?
כן? ולא קשר לתפקיד שלכם בממשלה, איך את אולי מסבירה את האמון הנמוך שיש בממשלה, אבל גם בכם כחברי הכנסת? אז ראשית אני אתחבר לדברים שנאמרו כאן. קודם כל זה מדהים שבתקופה הזו שעליה את מדברת על המחקר, אתם יודעים, בדרך כלל יש תחושות בטן, ואנשים אומרים, אנחנו חושבים או מרגישים שקורה כך וכך, ואז יש מחקר שהוא או מאשש או מפריך. אני חושבת שהנתונים של מה שאת הצגת לאורך כל התקופה הזו מאוד מאוד משקפים את מה שאנחנו מרגישים בהלך הרוח הציבורי גם ברחוב, וכאן אני מתחברת לשאלה שלך. באמת בתחילת, כשהייתה השבת הארורה הזו, הייתה תחושה שקרה כאן משהו, שמפה אנחנו צריכים כולנו להיות ביחד, כי אחרת אנחנו לא נצליח לנצח את הדבר הזה. וזה גם קרה במערכת הפוליטית, זאת אומרת, אני זוכרת את אותה שבת בערב, כשאנחנו התכנסנו כמפלגה פוליטית, עוד היינו בתוך המחנה הממלכתי, התחושה הייתה שאנחנו חייבים להיכנס, אני כבר לא אוהב את הביטוי הזה של להיכנס מתחת לאלונקה, אבל באמת לאחד כולנו כוחות כדי שכולנו כעם נוכל להתאחד אל מול האויבים שלנו כרגע ובאמת לנצח את הקטסטרופה הזו. אני חושבת שזו גם הייתה התחושה הציבורית, אפילו התחושה של צורך בשליחות, או אתה יודע מה, בגלל חוסר האימון שהיה קודם כלפי הממשלה, לייצר איזושהי פלטפורמה מנהיגותית שהציבור יוכל להאמין בה. שיהיה אפשר לקבל החלטות והציבור ידע שההחלטות האלה מתקבלות מהמקום הנכון והטוב ולא באמת משיקולים פוליטיים, כי כולנו יודעים מה היו התחושות כלפי הממשלה. ואנחנו עשינו את הצעד הזה ואני חושבת שזה דווקא מאוד מאוד שינה. אנחנו ראינו את זה ברחובות, אני ראיתי את זה במקומות היותר קשים כמו הלוויות וביקורי ניחומים ומפגשים עם משפחות של חטופים ובאמת במקומות הכי כואבים של החברה הישראלית. כשבכל מקום שנכנסנו, מהמקום הכי כואב שלהם, הם אמרו, תשמרו על האחדות ותשמרו עלינו שם. זאת אומרת, הציבור הרגיש שבעצם הנוכחות שלנו בתוך הממשלה, אנחנו עוזרים להציל את המדינה. לומר את האמת, אנחנו 7 חודשים אחר כך, זה כבר לא התחושה. זאת אומרת, אנחנו הרגשנו איך לאורך הדרך הלגיטימציה הזו הולכת ומאבדת מעצמה. ואנחנו, אם אנחנו נשאל את הציבור היום, אם אתם תבדקו את זה במחקר, אתם תראו שיש חלק לא מבוטל מהאוכלוסייה שיגיד מצד אחד, מאוד חשוב, היום גנץ ואיזנקוט נמצאים שם, מאוד חשוב שהם יהיו שם כי צריך את הקול השפוי, ובאותה נשימה הם יגידו, הם כבר לא משפיעים מה הם עושים שם. זאת אומרת, זה מצב הבלבול שאנחנו נמצאים בו בתקופה הזו, ולגמרי אפשר להבין מתוך ההתנהלות של הממשלה וההתקדמות של המלחמה, שאנחנו רואים שלא באמת הייתה מלחמה בחודשים האחרונים, ואם אנחנו ככה נאסוף את כל הפרמטרים הכביכול אובייקטיביים של מה שמתרחש, ואנחנו מקבלים את הבלבול הציבורי. עכשיו גם צריך להגיד את האמת, הפוליטיקה זוכה לחוסר אמון מהציבור, בצדק. אנחנו רואים את זה במיוחד בחודשים האחרונים, ככל שהתקדמנו בתקופת המלחמה, התנהגות לא אחראית מצד נבחרי ציבור, המודלינג שאנחנו אמורים לשמש כנבחרים ששוקלים כל מילה, שיודעים להסתכל על מה שטוב ונכון למדינה, ולא מה שעכשיו ייתן לי עוד איזה 1,000 או 2,000 לייקים בטוויטר, ולא יקבל עוד איזושהי כותרת בפתיחת מהדורת החדשות. כל הדברים האלה שוב הולכים ומתבלבלים, והנה אנחנו מקבלים מציאות שונה לחלוטין ממה שהיינו בה בשבעה באוקטובר, לא בתחושות, לא בצוויון החברתי שלנו, של חברה שמאוחדת, משנסת מותניים, וכולם עכשיו ביחד רצים קדימה. אנחנו רואים את כל הדבר הזה הולך ומתפורר, וככל שעובר הזמן, לצערי הרב אני אומרת, אנחנו חוזרים למה שהיה כאן ביום שלפני. אז נשמע שגם בעצם, את אומרת לאזרחים אין אמון בפוליטיקה, אבל זה נשמע שגם לך אין אמון בפוליטיקה. זאת אומרת, זה לא, אתה יודע, זה האזרחים. את חלק מהסיפור הזה, באמת, אני רוצה לחזור, ואז אני אחזור שוב את פרופסור הרמן. ב-1 באפריל, את נתת ראיון בוויינט, ואת אמרת, אני סומכת עלינו. הייתם בקבינט, אמרת, אני סומכת, מראיין שאל, את מאמינה בנתניהו, יש לך אמון, ואת לא ענית לו ישירות, אמרת, אני מאמינה בנו. עכשיו שאתם כבר לא שם, עכשיו, אז את כבר לא יכולה להאמין בנו, כי את לא חלק מהבנו הזה. עכשיו בעצם את אומרת אולי... לא, אני הגדרתי גם מה זה בנו, הייתי מאוד ברורה. נכון, באנו בממשלה, אבל עכשיו שאת כבר לא שם, אתם כבר לא בקבינט, אתם לא בממשלה. עכשיו בעצם מבין אותך נכון, זאת אומרת שכבר אין לך אמון. לא,
נכון, למרות שגנץ ואיזנקוט שם, אתם כבר לא שם, אתם כבר לא שם כדי להשפיע, ולכן המסקנה הבלתי נמנעת מדברייך, אם שלך בעצם כבר אין אמון יותר בקבינט והממשלה. תשאל אותי אם אני סומכת עליהם, התשובה היא לא. ואני חושבת שהפעולה שלנו מדברת בעד עצמה. אנחנו קמנו ויצאנו מהממשלה בזמן מלחמה. זה לא צעד פשוט בכלל. אנחנו נכנסנו בגלל מלחמה, כי אנחנו חשבנו שאנחנו, שחשוב שנהיה שם ושנשפיע ושנוכל להתוות את הדרך שבה אנחנו נוביל את המלחמה הזו. ומשראינו שאנחנו לא מצליחים לעשות את זה, פשוט קמנו ויצאנו. ואגב, אנחנו בתקופה שאנחנו יצאנו, זה לא כמו היום. אנשים לא הבינו, הם לא הבינו את המהלך הזה שאנחנו עזבנו באמצע מלחמה, שאנחנו לא נשארנו שם כדי שאולי יהיה איזשהו קול שפוי, ואתה צריך להגיד לאנשים, תקשיבו, אומרים בכאב, היינו שם והרגשנו שאנחנו לא משפיעים יותר. אנחנו צועקים וצועקים ואומרים את מה שצריך, ואנחנו מראים שזה הולך לכיוונים לא נכונים. אין מי שמקשיב, מתקבלות החלטות שאנחנו לא מסכימים איתם. והנה, היום אגב כולם רואים, כשאמרנו אנחנו נכנסים לדשדוש, ובאמת נכנסנו לדשדוש, וזה לא הלך למקום שאני חושבת ששם היה אפשר להכריע את הדברים, אגב, מכל הבחינות, מבחינת ההתנהלות שלנו מול חמאס, מבחינת ההתנהלות שלנו כדי להביא את החטופים, מבחינת ההחזרה שלנו של התושבים של הצפון שנמצאים מעל 7 חודשים מחוץ לבית, הכל מושפע מההתנהלות של מי שיושב שם. ואנחנו הרגשנו שזה הולך למקומות לא נכונים, וקמנו ויצאנו. ואני חושבת שעצם היציאה אומרת, אנחנו לא מאמינים במה שקורה שם. אוקיי. פרופסור הרמן, אני אחזור אלייך. ישראל הרבה פעמים מתגאה שהיא מדינה דמוקרטית, וגם לא עושה מדינה דמוקרטית, המדינה הדמוקרטית היחידה במזרח התיכון, אבל בעצם באופן קונסיסטנטי, המחקרים שלך מראים שרוב האמון במדינה הזאת, מצד האזרחים, כמעט לא משנה מאיזה קבוצה, הולך לרשויות הלא דמוקרטיות במדינה. כלומר, הצבא, נשיא המדינה, במידה פחותה, אבל עדיין יותר בתי המשפט, גופים שלא נבחרים ישירות על ידי העם, או גופים בירוקרטיים מקצועיים. אז מצד אחד איזו גאווה גדולה, שאנחנו דמוקרטים, יוצא דמוקרטים, מצד שני, באופן קונסיסטנטי, אין אמון פה בשום דבר שקשור לדמוקרטיה, אלא רק דווקא ברשויות הלא דמוקרטיות. שני דברים. בכל העולם, הרשויות המקצועיות זוכות ליותר אמון מאשר הרשויות הפוליטיות הנבחרות. שוב, לא תופעה שלנו, נכון, שאצלנו שהצבא נמצא כל כך גבוה, אז זה קצת חריג, אם כי בחלק ממדינות, בארצות הברית זה גם אותה תופעה. אז אנחנו צריכים כאן לומר שבעצם אנחנו שמים במובן מסוים ביצים שונות באותו סל כשאנחנו שואלים על האמון. כן, ככה שזה כמו שתשאל על רופא לעומת פוליטיקאי. ברור שגם הרופאים היום הם אמון, מיד הולכים דוקטור גוגל לשאול מה הוא חושב על העניין הזה. אני רוצה רק להגיד משהו, זה לא הממשלה נגד הציבור, מאחורי הממשלה עומד ציבור מסוים, אסור לנו לשכוח, אני ראיתי את זה גם במצגת שנעשתה כאן קודם, כאשר הציבור מרגיש, אז חלקים מסוימים בציבור מרגישים שהממשלה כן מייצגת אותו, הוא לא צריך לצאת לרחובות, זאת אומרת ינואר עד אוקטובר 23 לא היה ציבור ורסוס הממשלה, חלק מהציבור, שאגב אפשר לאפיין אותו סוציו-דמוגרפית בהרבה מאוד פרמטרים, לעומת ציבור אחר שהוא סוציו-דמוגרפית וסוציו-כלכלי ופריפרי המרכז וכולי מאוד שונה. זאת אומרת, מה שקרה לנו זה דבר כמעט נדיר מבחינה היסטורית, שהייתה, הייתי אומרת, איזושהי מריבה עמוקה בין המהלך שהממשלה הצגה אותו ומאחוריה היו התומכים שלה, לעומת מי שיצאו לרחובות שהיו לא התומכים שלה, ואז הייתה המלחמה, ועכשיו יש חידוש של המחאה, והחידוש של המחאה, הבעיה הגדולה שלו, שהוא לא צריך לפרוץ את גבולות המוחים קודם. זאת אומרת, אם חיכו שיגיעו למשל החיילים, שיחזרו, המילואימניקים, שיחזרו ויקרה כמו ב-73, והם ישבו מול הכנסת, זה לא קרה. קבוצות נוספות לא הצטרפו לקבוצות שמוחות זאת. ואז הפרשנות שניתנת על ידי מי שלא נמצא בין המוחים, זה שהמחאה עכשיו נגד המלחמה ואיך מקבלים החלטות ואם כן צריך לקחת את הדיל או לא צריך לקחת את הדיל, למעשה נובע מהעמדה האנטי-ממשלתית המוקדמת שראינו אותה בתחילת 23. זאת אומרת, העירוב הזה בין שאלות חדשות לבין שסעים קיימים וותיקים יוצר מצב מאוד כאוטי ומצב שבעצם קשה לתת לו פתרון בית ספר, או אין לו פתרון בית ספר. חבל, כי זאת השאלה הבאה. אז תחיל איתך, ואז,
אז לגבי הפתרון, כלומר בעצם זה ברור לכולם, לפחות מבחינה רטורית, לפחות מבחינה סימבולית, שאמון הציבור ברשויות השלטון, לא משנה איזה רשויות שלטון מדובר, הוא דבר מאוד מחשיב דמוקרטיה, כדי לתת לרשויות השלטון האלה לגיטימציה, וכדי להשיג ציות להחלטות, וכדי להשיג סדר וביטחון. אבל גם ברור שיש קריסה של האמון בכל אחד מהפרמטרים ובכל אחד מהמוסדות. ולכן השאלה היא, גם בראי המלחמה, אבל גם אולי קצת אחרי המלחמה, מה אפשר לעשות, שהוא גם אפשר במובן הריאלי, כלומר לא איזשהו חלום אוטופי, מה אפשר לעשות כדי באמת לשקם ולהחזיר את האמון של הציבור גם לרשויות שבהם את נטלת חלק, הכנסת והממשלה, אבל גם בכלל. ואותה שאלה אני גם מבטיח לך פרופסור הרמן. טוב, קודם כל זאת שאלת המיליון. הסיפור של אמון הציבור בממסד, אגב, אני רק אפתח סוגריים ואומר שתמיד הדרג המקצועי באמת זוכה ליותר אמון, כי הוא כאילו נקי, הוא חף מפוליטיקה, השיקולים שלו הם נקיים, וכשאתה רוצה לפרגן לפוליטיקאי, אני פוגשת את זה גם במסדרונות הכנסת, אז אומרים, אתה לא פוליטיקאי, אתה יותר מקצועי. יש לך נפש של מנכ״ל, ואני אומרת לך שככה זה נקפת. נשמה של פקיד שומה. כן, אז הם זוכים מה לעשות ליותר אמון, וזה נכון, אגב, שרואים את זה גם בצבא, אם הצבא היה מקשה אחת, גם כשאנחנו עובדים ואנחנו אומרים, אני כל הזמן אומרת, מזלנו שיש לנו את הצבא הזה, אז אומרים שיש לנו את העם הזה. כי עושים את ההבחנה בין החיילים, שהתגייסו כולם בהמוניהם, ובאמת עשו את מה שצריך, אל מול הדרג הבכיר שם. איך משיבים את האמון? אני חושבת שזה תהליך של שנים, קודם כל בשביל כרגע לעשות את הדבר המשמעותי, למרות שאני יודעת שזה אוטופיה במונחים שלנו, הממשלה הזו הייתה צריכה לקחת אחריות. אני לשיטתי עם ראש הממשלה, היה עומד, גם אם לא ביום הראשון, היה מתעשת אחרי שבוע, שבועיים, חודש, וגם היום זה לא מאוחר, אם היה מסוגל לעמוד ולהגיד, אני לוקח אחריות, נטפל בזה אחר כך, אני חושבת שהכל היה נראה כאן אחרת. אגב, עשו את זה מנהיגי הצבא, זאת אומרת, עשו את זה הרמטכ"ל וראש אמ"ן ואחרים, הממשלה לא עשתה את זה, ואני חושבת שזה מה שגרם לכרסום שהולך ונמשך באמון כלפי ההנהגה. הדבר השני שצריך לעשות זה להחזיר את המנדט לעם ולקיים בחירות, אין מה לעשות. קרה כאן האסון הכי גדול שהיה מקום המדינה, ואני חושבת שהעם צריך לקבל מחדש את הזכות לבחור את המנהיגים שלו בשנים הקרובות, שאני אומרת לך, מכל בחינה שהיא, הם שנים קריטיות למדינת ישראל. אוקיי, תודה. פרופסור הרמן? אני מסכימה שצריך לעשות בחירות. אני רוצה לומר רק שאנחנו לא יודעים מה היו התוצאות של הבחירות. זאת אומרת, יש פה אלמנט של ריסק טייקינג לא פשוט. אנחנו רואים שיש תמיכה בעריכת בחירות בשני המחנות, או בשלושת המחנות, והפרשנות היא שונה. כי מי שנמצאים במרכז הוא בשמאל, או מי שפרשו מהממשלה הנוכחית, משוכנעים שהבחירות יביאו להחלפת ממשלה. אלה בימין שרוצים לעשות בחירות, הם רוצים לאשש את הלגיטימציה של הממשלה הזאת, או ממשלת ימין דומה, אולי לא בדיוק אותו דבר. אז לכן אנחנו לא יכולים להיות בטוחים, ומנתונים שלנו אין עדיין איזושהי הבטחה חד משמעית שבחירות מפילות את הימין. אני רוצה להגיד לכם מהי החלוקה. אבל אנחנו לא רוצים להפיל את הימין. לא, אני מנסה להסביר שחלק מאלה שרוצים בחירות בהחלט כן חולמים על איזשהו עולם אחר, לא רק שינוי באיוש, אלא שינוי באידיאולוגיה המהותית. וכאן יש לנו, כאשר אנחנו מבקשים מאנשים לשים את עצמם על הרצף, יש לנו בשמאל בין 13-15% ביום טוב ששמים את עצמם בשמאל, 27-30% ששמים את עצמם במרכז, ו-55% ביום בינוני בימין. זאת אומרת, אם מצרפים את המרכז ואת השמאל ביחד, אנחנו לא מגיעים לאנשים בהגדרה העצמית שלהם. זאת אומרת, לא בטוח שהם יצביעו עבור ליכוד בראשות נתניהו. אבל למשל, אם היא תהיה מפלגת ימין אחרת, בהחלט יכול להיות שאנחנו נקבל שוב מפלגת ימין. בסדר, רק לשאלתי, כי הזמן קצר, אבל השאלה לא הייתה בעצם מה יהיו תוצאות הבחירות, אלא איך משקמים את האמון. באשר לאמון, בזמן א', שתדעו לכם, שאמון בממשלות הוא לא יותר גבוה במדינות דמוקרטיות מאשר במדינות לא דמוקרטיות. אם תיקחו סינגפור למשל, אמון מאוד גבוה בממשלה וכדומה. אין קשר חד-חד ערכי, למרות מה שאנחנו נוטים לחשוב, בין סוג המשטר לרמת האמון בממשלה או במקבלי החלטות. שתיים, כן, בתקופת הקורונה עשו הרבה מחקרים בשביל להבין
איך יהיו מדינות שהחזיקו אמון ומדינות שלא החזיקו אמון. אז דבר ראשון, שקיפות. שקיפות זה אחד האלמנטים הברורים ביותר, שקיפות גם לגבי נושאים שהם לא נוחים לממשלה. זאת אומרת, לא לקבור את הטעויות, אלא לדבר עליהם, כמו שאת אמרת, לקחת עליהן אחריות. שתיים, צריך לנמק ולהביא סימוכים מקצועיים להחלטות שמתקבלות. זאת אומרת, במקרה של הקורונה זה היה של רופאים, אבל אני יכולה לתת הרבה דוגמאות אחרות, כלכלה, כלכלנים וכדומה. הם לא חייבים לשבת בתוך המוסדות, אבל הם כן צריכים לתת את האוקיי שלהם, שאלה המהלכים שהוכחו נכונים מבחינה היסטורית ומבחינה מקצועית. ושלוש, זה יישום שוויוני של ההחלטות, שזה אחד הדברים שמדינת ישראל מצטיינת בו לרעה. היא מיישמת החלטות ומיישמת מדיניות באופן לא שוויוני כלפי אוכלוסיות שונות בתוך המדינה. אני רוצה להזכיר לכם, בקורונה היו כן דברים שנאכפו על הציבור החרדי, לא נאכפו על הציבור החרדי, גיוס כן נאכף או לא נאכף. זאת אומרת, ברגע שיש תחושה של פיירנס, מקצועיות ושקיפות, אלה שלושת הפרמטרים שאנחנו יודעים שבעזרתם מחזקים אמון. אוקיי. עכשיו מילה, הגברנו הזמן, אז מילה אחרונה. באמת, ברשותך, הסיפור של לבנות אמון זה לא אם יש שמאל או את הממשלה שאני מזדהה איתה, אז יש אמון, ואם לא, אז אין אמון. הסיפור הגדול הוא לייצר פה מציאות שזה לא משנה עכשיו מאיזה צד נמצאים המנהיגים שלנו, נבחרת ממשלה שהאזרחים יכולים להסתכל על המנהיגים שלה ולדעת שהם מקבלים את ההחלטות שטובות לציבור ולא ההחלטות שטובות להם. אני לא רוצה להפיל ממשלת ימין. אגב, אני לא חושב, אני אשת ימין, הם לא מייצגים אותי. אגב, אני לא אמרתי, אני מבינה, אני חשוב לי כן לחדד את זה. הם לא מייצגים אותי בשום צורה ודרך, אני לא סומכת עליהם, אני רואה את ההתנהלות הלא אחראית, אנחנו רואים את ההתנהלות הילדותית. אנחנו רואים שיח שלא מכבד מנהיגים, ואני חושבת שאם אנחנו נחזור למודלינג של מנהיגים שהיו פעם, שהם לא מנהיגי טיק טוק ורשתות חברתיות, אלא באמת אנשים שבאים אל מול הציבור, והציבור מסתכל עליהם בהערכה וגאה במנהיגים שלו, גם אם הוא לא מסכים איתם, זאת אומרת, גם אם יש מנהיג שאני לא מסכימה עם דעותיו, זה מה שיעזור לנו להחזיר את האמון לציבור, ובשביל הדבר הזה בכלל יקרה, קודם כל יהיה צריך לצאת לבחירות, אז נכון, לא מחר בבוקר בתוך המציאות הזו, אבל אני חושבת שתחילת 2025, אנחנו נהיה חייבים לחזור לעם. תודה, אוקיי. זמננו תם, תודה רבה לשתיכן. תודה רבה לכם.